תודה רבה מאיה על ההצגה, ותודה ללוי שהזמין אותי לכאן היום. אני מאוד שמחה לראות פה קהל כל כך מגוון, ואני חושבת שאתם מגיעים מכל קצוות הארץ, וזה משמח שיש פה כזאת קהילה תוססת של ארכיונאיות וארכיונאים. אז מאיה קצת הציגה כבר על מה אני הולכת לדבר, ואני די רוצה לצלול, אבל אני אגיד בהקשר למה שדודו אמר בהתחלה. דודו דיבר על חדשנות ועל זה שלא חייבים לאמץ כל דבר. אני חושבת שהוא מאוד צודק. מצד שני, אני חושבת שאנחנו גם נמצאים ברגע מיוחד בזמן שבו יש לנו הזדמנויות שלא היו לנו פעם, ואני מקווה שתשתכנעו מההרצאה הזאת לפחות להתנסות. אז נצא לדרך. אני כבר הציגו אותי, אז אני מדלגת על זה, ואני אגיד שבאמת אני אחלק היום את ההרצאה לשני חלקים עיקריים. בחלק הראשון אני אדבר על הרעיון הזה של הרשת הסמנטית, Linked Open Data, ואנחנו נתמקד במקרה הבוחן של Wikidata כאיזושהי פלטפורמה שפותרת, אני חושבת לפחות, זה היה חלק מהאתוס ומה שאני מדברת עליו כבר לפחות עשור, פלטפורמה שמאפשרת בכלל למוסדות גלם, לא רק לארכיונים, למוזיאונים, לספריות וכולי, לעשות עבודה של שימור והנגשה של הידע שלהם כחלק ממה שהם עושים והשירות שהם נותנים לציבור. ובחלק השני נדבר איך כל העולם הזה של Linked Open Data וכל מה שאנחנו עושים בתנועת ויקימדיה העולמית, איך זה מתקשר לבינה מלאכותית יוצרת, ואיזה הזדמנויות ואתגרים יש שעומדים לפתחנו. אז נצא לדרך עם החלק הראשון. ורגע לפני שאני מתחילה, בהרמת יד, מי מכם מכיר, שמע על הרעיון הזה של Linked Open Data? תרימו ידיים, אוקיי. כמה מכירים את ויקידאטה? יותר, מעניין, אוקיי. וכמה התנסו ממש בעריכה בתרומה לוויקידאטה? יש פה בודדים, אני רואה. יפה, אוקיי. ובוויקיפדיה כמה? יותר. כמה מכם היו רוצים ולא יודעים איפה להתחיל? גם חשוב? ידיים יותר מאוססות. אוקיי, נראה אם זה משתנה בסוף. אז אני אתחיל עם האיש הזה בתמונה. מישהו פה מכיר ויודע מי זה האיש הזה? מזהים אותו? לא, לא כתוב, זה הקרדיט לתמונה. אנחנו מדייקים פה בענייני זכויות יוצרים. אז האיש פה בתמונה זה איש שכולנו חייבים לו די הרבה. זה סר טים ברנרס-לי, האיש שהמציא את ה-World Wide Web. אנחנו חייבים לו המון. אנחנו כולנו גולשים ברשת הרבה מאוד זמן. והסיבה שהוא נמצא פה בשקף שלי זה שטים ברנרס-לי, שעדיין, אגב, חי וקיים ובועט ועושה דברים נפלאים, ממשיך לעשות דברים נפלאים, הוא איש חזון. כשוויב 2, שזה הוויב בגרסה שאנחנו מכירים אותו היום, עם כל הרשתות החברתיות והיכולות של אתרים לשתף מידע, לא רק לצרוך ידע, אלא גם ממש לשתף בקהילות, הוא כבר ממש עוד ב-94 ואחר כך בצורה מאוד מסודרת ב-2001, מדבר על איזשהו חזון שהוא קורא לו חזון הרשת הסמנטית. הדרך הכי טובה שאני מכירה להסביר מה זה הדבר הזה שזה הרשת הסמנטית הזאת, זה תדמיינו לעצמכם עוד שכבה על גבי האינטרנט, כמו שאתם מכירים אותו, של דאטה, של נתונים. ולא סתם נתונים, נתונים מובנים ומקושרים, שאפשר, בוא נגיד, לתשאל אותם, או לגעת בהם, או למשוך אותם אלינו ברגע הנכון שאנחנו צריכים. והוא מדבר על החזון הזה של מין אקוסיסטם כזה של דאטה, שאגב, לא רק אנשים יכולים לגשת אליו ולגעת בו, אלא גם מכונות, שזה השוס, כן? שגם מחשבים ומכונות יכולים לקרוא את הנתונים הללו. והוא מתאר את זה, וכיוון שהוא טים ברנרס-לי, אנשים הקשיבו. והרבה שנים היו ניסיונות בעולם לממש את החזון הזה. אתם בתור ארכיוניות וארכיונאים יכולים, אני חושבת, להתחבר לאתוס הזה, וגם אנשי ספריות ומוזיאונים, הרעיון הזה של ספרייה אחת שתאגד את כל הספריות, סוג של ספריית אלכסנדריה כזאת, מוזיאון אחד שמאגד את כל פרטי המוזיאונים מכל העולם, או ארכיון אחד אדיר בינלאומי שמאגד את כל הארכיונים תחתיו. חזון שכל מי שעובד בתחום הזה יודע כמה זה קשה. למה? כי אין לנו סטנדרטים למטה דאטה, נכון? וכל מוסד עובד בצורה שלו, ואז מה קורה כשרוצים לחבר את כל הדברים האלה? חגיגה. אז היו הרבה ניסיונות לפתור, להצליח להשתלט על הדבר הזה כדי ליצור איזשהו מאגר עולמי ובכלל כדי שיהיה לנו structured data, והניסיונות האלה הצליחו בסקייל מאוד נמוך עד שוויקידאטה קם.
אז שוב, אז הרעיון הזה של הסימנטיק ווב, לפעמים הוא נקרא linked open data, וכשמדברים על linked data, זה סוג של שימוש אחד או מימוש אחד הכי פרקטי של של הרעיון הזה של הרשת הסמנטית. הכוונה היא שיהיה לנו איזושהי דרך להציג נתונים מובנים בצורה מסודרת ואז לגשת אליהם מכל מקום. והקיצור הזה של LOD, Linked Open Data, זה כשהנתונים האלה הם באמת פתוחים. זה לא תמיד חייב להיות פתוח. כשזה Linked Data זה יכול להיות נתונים מובנים אבל שהם סגורים, אבל שזה Linked Open Data, זה נתונים שכולם יכולים לגשת אליהם ותחת איזשהו רישיון זכויות יוצרים כזה שהוא פתוח. אז מה זה ויקי דאטה? אני רוצה קצת לספר לכם על ויקי דאטה ולהדגיש את אולי את היתרונות בפלטפורמה הזאת. אז אתם כבר מבינים שזה איזשהו חלק מהאקוסיסטם הזה של תנועת ויקימדיה העולמית, אני תכף אדבר על מה זה, את ויקיפדיה כולכם מכירים, אז אני אגיד שזה מיזם אחות של ויקיפדיה, הוא קם בסוף 2012, אז יש לנו לפחות עשור של פעילות, 12 שנה כבר, המיזם הזה יש לו בת מצווה שנה, ובעצם זה מאגר של נתונים, ולא סתם נתונים, כמו שאמרנו מקודם, נתונים מובנים ומקושרים, שאנחנו יכולים לגשת אליהם, לתשאל אותם בעזרת קוויריז, והוא תחת רישיון פתוח. כמובן, ברגע שזה linked open data, גם אנשים וגם מכונות יכולים לקרוא את הדבר הזה. ונכון להיום, ויקי דאטה הוא הפלטפורמה הגדולה ביותר בעולם שהאנושות יצרה. יש בו כבר מעל 110 מיליון פריטים שממודלים וניתן לגשת אליהם. ואפשר לעשות להם שאילתות. יש פה, אגב, אני לא אמרתי, אבל את המצגת שאני מעבירה היום אני אשלח ללוי, שישלח אליכם, כדי שאם אתם רוצים עוד פרטים, יש כל מיני הפתעות במצגת הזאת, אז מי שירצה להעמיק, ללחוץ על כל מיני לינקים, תוכלו לעשות את זה, אז תדעו שזה יהיה לכם זמין. ופה למשל יש איזשהו לינק כזה חמוד לקווירי, שמאפשר לראות דוגמה, אבל אנחנו תכף נראה כל מיני דוגמאות, לכן אני לא לוחצת על זה ברגע זה. וככה או ככה, אני רק רוצה שתדעו שגם אם לא הכרתם את ויקי דאטה, העולם מכיר אותו. למה אני מתכוונת? שכל מיני מיזמים וכל מיני פרויקטים מאוד גדולים משתמשים בנתונים הללו, כולל אגב, עוד לפני שהיה לנו ג'נרטיב AI, סירי ואלקסה, אם הייתם שואלים אותם שאלות, הם היו עונות לכם סביר להניח מתוך ויקי דאטה וכבר לא מתוך ויקיפדיה. גם גוגל, כל החברות הגדולות עובדות תשתיתית גם עם ויקי דאטה, לא רק עם ויקיפדיה, אז זה משהו תשתיתי חשוב מאוד, ושוב, הוא רב לשוני. הוא לא כמו ויקיפדיה שיש לנו באיזה 300 שפות, אלא הוא מראש בנוי בצורה שהיא רב לשונית. ורק כדי באמת לסבר את האוזן, ולא לצאת מנקודת הנחה שאתם יודעים ומבינים, תנועת ויקימדיה, אתם מכירים את המיזם הזה, הקטנצ'יק פה, אבל ויקיפדיה הוא לא קטנצ'יק, האתר השביעי הכי נצפה בעולם היום, כבר הרבה שנים, ולוויקיפדיה יש 13 מיזמי אחות, ויקידאטה הוא אחד מהם, וכל הדבר הזה, כל המיזמים הללו שדרכם אנחנו מנגישים תוכן לעולם, בעצם חלק מתנועה שאנחנו קוראים לה תנועת ויקימדיה. ומה היא מכילה? היא מכילה את קרן ויקימדיה העולמית, שבבורד שלה אני יושבת, והיא זו שאחראית על כל התשתיות של התנועה, על גיוס הכספים, על החזקת הסרברים, על כל לתת שירות בעצם לתנועה הבינלאומית הזאת. יש לנו אפיליאטס, שבערך 200 ארגונים, חלקם מקומיים, חלקם תמטיים. בארץ יש לנו פה את עמותת ויקימדיה ישראל, שמאיה תזכיר בסוף ההרצאה שלי, כיוון שיש לנו איזשהו שיתוף פעולה הולך ומתהווה, עם סדנה מיוחדת שאתם כולכם תהיו מוזמנים אליה. והאפיליאטס האלה עושים פעולות שעוזרים להנגיש ידע בתוך כל המיזמים הללו. וכמובן הקומיוניטיז, האנשים עצמם שמחזיקים את המיזמים, מתפעלים אותם, אנשים כמוני, כמוכם, אנשים מהציבור הרחב. וביחד כל הדבר הזה זה תנועת ויקימדיה. וכמובן יש לנו שותפים רבים וכולי, וביחד אנחנו חלק מתנועה גדולה יותר של תוכן חופשי בעולם. אתם אולי שמעתם כבר את המילים open source, נכון? ו-open access, יש הרבה מאוד openים, open culture, open education וכולי וכולי. אז זה חלק מתנועה יותר רחבה, חלק משמעותי, אבל עדיין חלק עם כל מיני גופים אחרים וגורמים אחרים. אז עכשיו שאתם יודעים, יש פה קצת מספרים על ויקיפדיה ועל התנועה, אני אדלג על זה כי זה פחות חשוב, אבל אני כן אגיד ש חלק מהפעילות העולמית שלנו כוללת הרבה מאוד שיתופי פעולה עם מוסדות. וזה היה אגב איך אני,
כשאני התחלתי את דרכי בתנועה, אני התחלתי בלייצר שיתופי פעולה כאלה עם מוזיאון ישראל ועם הספרייה הלאומית ועם כל מיני מוסדות גלם בארץ. זו הייתה התשוקה שלי, זה מה שאהבתי לעשות. אז אתם רואים פה את הגלם, עשיתי את זה והרבה דברים שקשורים לוויקי בחינוך. ואנחנו משתפים פעולה עם המוסדות האלה מתוך מטרה שיהיה פה איזשהו תהליך של win-win. מצד אחד שהמוסדות האלה יוכלו להנגיש את המידע שלהם ולתת שירות לציבור, בכל זאת אנחנו אתר השביעי הנצפה ביותר בעולם, יש לזה משמעות, זה אומר שכשאנשים מחפשים משהו הם מגיעים קודם כל כנראה לפלטפורמות שלנו, יותר משהם מגיעים במהירות לפלטפורמות של הארכיון הספציפי שנגיד אתם שייכים אליו. אז איך אנחנו משתמשים במומחיות הזאת שאתם צברתם, אתם המומחים של התוכן, אתם עם הידע העמוק לגבי הפריטים שנמצאים בארכיון, ואיך אנחנו לוקחים אתכם והופכים אתכם לסוכנים וסוכנות של ידע שנגיש לציבור ופתוח לציבור. אז זה חלק מהשיתופי פעולה שלנו. אני אתן כמה דוגמאות, אני אדלג על השקף הזה של למה הקמנו את ויקי דאטה, אבל אני כן אגיד בקצרה, הזכרתי את הרעיון הזה של מקום אחד שמרכז את כל המטה דאטה העולמי, הזכרתי ואני אזכיר עכשיו שיש לנו הרבה עבודה רפיטטיבית שהייתה קורית בוויקיפדיה, תחשבו על הצורך לעדכן כל פרט קטן על כל דבר בעולם ב-300 שפות, זו עבודה מאוד סיזיפית שקורית ודורשת הרבה מאוד זמן מתנדבים, וגם אולי הכי חשוב, אחד הדברים החשובים, היכולת שלנו להגיע לנתונים האלה. אנחנו חיים בעולם של היצף מידע, נכון? יש כמויות מטורפות של ידע שנצברו על ידי האנושות ומונגשים באינטרנט הזה, שאנחנו מכירים וחיים ושוחים בתוכו כבר לפחות 20 שנה, ומה אנחנו עושים כאנושות עכשיו להיות מסוגלים להגיע לדבר שאותו בדיוק אנחנו רוצים. היכולת הממוקדת הזאת, למצוא את הדברים שלנו, האנושות מנסה לתקוף את האתגר הזה בכל מיני צורות, ואחת מהם היא בעזרת פלטפורמות כמו LinkedIn Open Data, שמאפשרות לנו לעשות שאילתות ולקבל תשובות מדויקות לשאלות שלנו, וגם לעשות ויזואליזציות של מידע. אז בואו נראה כמה דוגמאות מהעולם, אני אעבור עליהם מאוד מאוד מהר, ודרכם אתם תוכלו להבין את השימושים, אבל הם מרוכזים לכם גם בשקף פה, אם תרצו לחזור לזה אחר כך. אז כמה דוגמאות מהעולם. אחד הדברים שלינקד אופן דאטה עוזר לנו לעשות, זה להגיע, למצוא קשרים בין פריטים שלא ידענו או לא היינו חשופים אליהם קודם. בדוגמה כאן, זו דוגמה מהמט, מהמטרופוליטן מיוזיאום אוף ארט בניו יורק, שעובד איתנו הרבה שנים, ויש פה תמונה שנקראת פורטרט אוף מאדם אקס. זה אחד הציורים הידועים שנמצאים במט, ו עוצרים של מוזיאון קצת כמו ארכיונאים, די יודעים כל מה שיש לדעת על הפריטים באוסף שלהם. זה די נדיר שהם מגלים להם משהו חדש. אבל הנה, זה בדיוק מה שקרה, גילינו ברגע שהזנו את הנתונים על הציור לתוך ויקי דאטה, שהתמונה הזאת היוותה השראה ליצירה של סמלה שחורה, שנלבשה על ידי ריטה היוורס בסרט גילדה. את הפרט החמוד הזה העוצרים לא ידעו, וברגע שהם הזינו אותו למערכת ועשו את השאילתה הזאת, אתם רואים פה תוצר של שאילתה בשקף הזה, ברגע שהם עשו את השאילתה הזאת שמפתה והראתה ויזואלית את הקשרים, פתאום נחשף הקשר היפה הזה, כי מישהו אחר הזין אותו, והמת הזין עוד דבר, והיכולת הזאת שלנו לחבר פרטי מידע היא דבר מאוד משמעותי. זאת עוד דוגמה מאוד חמודה שאני אוהבת להראות, אבל אחד הדברים שאני יודעת שכולכם מכירות ומכירים היטב, זה שעבודת הארכיון לעולם לא נגמרת, נכון? כולם מהנהנים? ויותר מזה, במיוחד אצלנו בארץ, אבל אנחנו לא היחידים שסובלים מחוסר תקציבים לתרבות, יש בעיה משמעותית של ריסורסים, של משאבים שמוקצים, רובכם נמצאים פה בארכיונים, חלקכם בצוותים מאוד קטנים, במיוחד אם זה לא מוסדות מאוד גדולים ומתוקצבים יותר טוב, וגם הם סובלים מדברים. רוב המקומות הבינוניים והקטנים סובלים מבעיות קשות של כוח אדם, והעבודה של הארכיון לא יכולה לעשות על ידי בן אדם אחד, וגם לא על ידי צוות אפילו של אנשים, ולכן בעולם אנחנו מחפשים דרכים לרתום את הציבור לתהליך הזה של עבודה על חומר ארכיונאי. יש כל מיני דרכים לעשות את זה, ופה אתם רואים דוגמה של משחק מאוד חמוד שנקרא Depicts Game. בעזרת בינה מלאכותית בעצם הזנו לתוך מערכת
כל מיני פרטי מטה דאטה שבאמת היו מדויקים וטובים באיכות גבוהה. כולכם גם מכירים את ההבדלים שיש לנו פריטים מסוימים שיש לנו מלא מידע עליהם וממש נהדרים, ופריטים אחרים שאפס, חסרים פרטים, הם לא מדויקים, אין לנו מספיק כוח אדם לעשות להם עבודה מספיק טובה. אז הדפיקטס גיים בעצם מראה לנו תמונה מתוך האוסף של המוזיאון ושואל את הבן אדם, תגיד, יש עץ או אין עץ? יש סוס או אין סוס? ואנחנו משחקים משחק, כן או לא. משחק שאגב גם בני שבע יכולים לשחק אותו ושיחקו, והם לא צריכים להבין שום דבר בוויקי דאטה או בלינקט אופן דאטה, הם משחקים משחק. אבל מאחורי הקלעים, ברגע שהם אומרים, כן, וואלה, יש פה עץ, נוצרת עריכה בתוך וויקי דאטה. ומה קורה אחרי כמה זמן שעושים הרבה כאלה עריכות? פתאום יש לנו הרבה פרטים על עצים, או על סוסים, או על מה שזה לא יהיה, ואנחנו פתאום יכולים להגיד לוויקי דאטה, וואלה, תן לי את כל התמונות בעולם שיש בהם עצים, או תן לי את כל התמונות שיש בהם חבצלות, תן לי את כל, תלוי מה אני חוקרת או מה מעניין אותי, הבנתם את הרעיון, זה יכול להיות כל דבר, ופתאום אני יכולה לבקש לקבל את זה ולראות את זה על מפה, ולראות את זה בציר זמן, בלחיצת כפתור, שזה די מדהים. זה כבר לא כמו בגוגל שהיינו מחפשים ומקבלים אלף תוצאות, אלף במקרה הטוב, עשרות אלפי תוצאות עם המילים של מה שחיפשנו, אבל לא תשובה מדויקת לשאלה שלנו. אז אני רוצה להמשיך, זאת עוד דוגמה מאוקספורד הפעם. אוסף מדהים, ואגב, זה proof of concept, הרעיון פה, במקרה הזה, האוסף היה קשור לאסטרולאבים, אבל תחשבו על כל אוסף שיש לכם, ואפשר לייצר, ממש בקלות, זה אתר שהוא פתח, יש לנו ויקימד בית שישב באוקספורד 4 שנים, בספריות הבודליאן, ועשה עבודה עם האוסף הספציפי הזה, הזין את כל המטה דאטה שלו לוויקי דאטה, כי האוסף הזה עמד סגור, ואף אחד לא הייתה לו גישה אליו. אוסף מדהים, באיכות מאוד מאוד גבוהה, מוכר? הדבר הזה, פריטים מדהימים שלאף אחד אין גישה אליהם כי הם נמצאים רק אצלנו על הסרבר או רק אצלנו סגורים באיזה מקום. ההנגשה שלהם בוויקי דאטה עשתה כמה דברים. אחד, הוא יכול היה לייצר את האתר הזה שפתאום ייצר אינגייג'מנט, פתאום אפשר לאנשים לעבוד עם האוסף הזה ולחפש דברים. ומה שאתם רואים פה זה קווירי, זאת שאילתה שקורית בלייב, שמופעלת בלייב. אז אם מישהו פתאום מוסיף לי עוד פרט על עוד אסטרולאב, אני יכולה במהירות רבה פשוט מאוד לראות גם אותו מופיע פה על המסך. והפתיחה הזאת של האוסף גרמה לעוד מוסדות לתת לנו פרטי מטה-דאטה של עוד אסטרולאבים שלהם יש, ולא ידענו. ופתאום, אם אני חוקרת אסטרולאבים, אני יכולה פתאום לעשות לי בבית, לא משנה איפה אני נמצאת, שאילתה שאומרת, היי, תראה לי רגע את כל האסטרולאבים ותציג לי אותם רגע על ציר זמן. ואני אוכל לקבל את הנתונים האלה, או אני יכולה לראות את זה פה על מפה, או לראות את האנשים וכו' וכו'. אז הפתיחה הזאת היא משמעותית, וזה יכול להיות רלוונטי לכל אוסף. זאת עוד דוגמה פעם מאוניברסיטת אדינבורו, של מידע ארכיוני היסטורי שהיה לנו על ציד המכשפות בסקוטלנד. המאגר האקדמי הזה עמד למות, לא היה מי שיתחזק אותו, גם קורה המון, שמשקיעים באיזה מחקר, הרבה שנים אוספים נתונים, ואז אי אפשר להחזיק את זה יותר ולתחזק את זה. ובגדול, מה שהם עשו זה עם עבודה עם סטודנטים, הם הזינו את כל הנתונים האלה לוויקי דאטה, ואז עשו קישור בין השמות ההיסטוריים לבין השמות של היום, ובום, פתאום הם יכלו להקים את האתר הזה, שגם מאפשר אינגייג'מנט, זה אתר מקסים, יש פה לינק אליו, מציעה לכולכם לפשפש בו, כי הוא כל כך אינטראקטיבי וכיפי, וזה חיבר אנשים למורשת ההיסטורית של המקומות שבהם הם גדלו, זה גרם לאינגייג'מנט מהציבור להביא עוד נתונים שלא היה להם קודם, וזה עזר לנו לעבוד בפלטפורמה שמשמרת את הדבר הזה לעד. דברים כמו וויקי דאטה, סליחה? אמרתי, נסיגת המערב, אולי גם נחזור לפרקטיקה הזאת. אני מנועה מלהגיב. אני אזכיר עוד שתי דוגמאות קלות, כי אני רוצה לעבור גם לחלק של בינה מלאכותית ועוד לתת לכם רגע זמן לשאלות, אבל אני אגיד שאחד הדברים היפים שמתאפשרים בגלל פלטפורמות כמו וויקי דאטה, שאנחנו יכולים לתשאל, זה היכולת הזאת לייצר צירי זמן בקליק אוף הבטן, מה שנקרא, ממש בלחיצת כפתור. ופה אתם רואים משהו קצת יותר מתוחכם, שבנו עבור מוזיאון הפרדו, ויש פה בעצם מולטיפל טיימליינס. עכשיו, אני לא יודעת לגביכם, בעיניי זה שוס גדול. כי אני זוכרת את הימים שישבתי בספריות עם מיליון ספרים לידי, עוד לפני שהיה לי אינטרנט, וניסיתי להבין, רגע, הבן אדם הזה
המוזיקאי הזה נמצא עם איזה פילוסוף ועם איזה צייר, באיזה תקופה, וניסיתי ככה למפות לעצמי את התקופות והדברים, ופתאום אני יכולה בלחיצת כפתור להגיע למוזיאון ופתאום לעשות אקספלוריישן, להבין, ללמוד בקונטקסט. אני יכולה פה, מה שאתם רואים פה, זה שיש כאן ציר זמן למטה עם כל מיני פריטים מאוסף המוזיאון, ואני יכולה למעלה לבחור, פה בחרתי שני ערוצים ספציפיים, מוזיקה ופיינטינגס, אבל מעבר אליהם יכולתי לבחור עד 5 צירי זמן, ופתאום אני יכולה לראות את התמונה הזאת בקונטקסט של דברים אחרים שקרו באותה תקופה. דבר מדהים שמשנה את הדרך שלנו ללמוד, ואני חייבת להתקדם, זה קורס אקדמי שעוסק בוויקי דאטה, אני אדלג על זה, אבל אני כן אגיד שזאת דוגמה כבר לייצור של תכנים באופן סמי-אוטומטי בעזרת וויקי דאטה. פה שיתפנו פעולה עם מוזיאון הפאוליסטה שבברזיל, ובעזרת הנתונים שלהם יצרנו בעצם וויקיבוק שזמין ברשת, והוא חולל לחלוטין באופן אוטומטי ומאפשר עוד פעם לציבור מידע. וגם היכולת הזאת בכלל לייצר אובייקטים דיגיטליים חדשים שלא היו קיימים קודם. פה אתם רואים מפה אינטראקטיבית, אם תלחצו על הלינק תראו שהיא זזה והיא חיה, אפשר לעשות לה זום אין ואוט, והיא ממפה את כל המונומנטס בסן פאולו. למדינה לא היה כסף לעשות את המיפוי הזה, אז אחד החברים שלי באוניברסיטה עשה עבודה עם הסטודנטים שלו. כל סטודנט היה אחראי על ללכת ולמצוא מונומנט אחד ולצלם אותו ולהביא את הנתונים שלו. הזנו את הכל לוויקי דאטה ובום, פתאום יש לנו יכולת להציג את הכל על מפה, ויש פה משאב חדש שלא היה קודם. אז אני מקווה שאתם, הדוגמה האחרונה שאני מזכירה ואז עוברת לדבר קצת על בינה מלאכותית יוצרת, אני חייבת להזכיר את הדוגמה הזאת. אנחנו מדברים פה היום על, בין היתר, על שימור ארכיונאי ודיגיטלי ועל שימור זיכרון תרבותי. ב-2018 ברזיל חוותה מכה קשה לתרבות, המוזיאון הלאומי שלהם נשרף, מיליונים של פריטים, כמובן שהגיבוי היה בתוך הבניין, אז אין גיבוי, ומה עושים עכשיו? אז פלטפורמות כמו וויקי דאטה והכלי הספציפי הזה שנקרא טאברנקל, אפשרו לנו לעשות קראוד סורסינג, הזמנו את הציבור לשלוח תמונות של פריטים שהם צילמו במוזיאון, ובעצם עשינו ריקריאיישן מחודש של חדרים שלמים במוזיאון מתוך, עם הנתונים עליהם, עם פרטי המטה דאטה, אתם רואים שזה קורה פה בכמה שפות, בעזרת וויקי דאטה. אז זה חלק מהדברים שאנחנו יכולים לעשות כדי לעשות שימור דיגיטלי. כדי לסגור את הדבר הזה, אני אגיד שוויקי דאטה ללא ספק מאפשר לארכיונים, מוזיאונים, ספריות, כל מיני אפשרויות לפתור אתגרים שעומדים לפתחם. בין היתר, היכולת הזאת להנגיש את המידע שנמצא עצור בתוך המוסדות ולהנגיש אותו לציבור, לעשות ויזואליזציה שלו, לספר סיפורים בעזרת דאטה, שזה דבר מקסים בעיניי, לספר את הסיפור של הפריטים בכל מיני אמצעים ויזואליים, ולעשות את זה בצורה שהיא סוסטיינבילית, שתישאר לאורך זמן, שלא תיעלם מחר, כי לא עכשיו נבנה אתר אדיר, ובעוד שנתיים הוא יהיה לא רלוונטי, כי הטכנולוגיה השתנתה. אבל לא הכל ורוד ויפה, יש לנו כל מיני אתגרים עם וויקי דאטה, ואחד האתגרים זה שזה דורש סקילס מאוד רציניים, כדי לעבוד עם הדבר הזה, צריך ללמוד, צריך להשקיע בזה משאבים, זה לא פשוט. זה יפה וזה מדהים, אבל זה לא פשוט. ולמרות שאנחנו יודעים בעולם שזה עובד נהדר, אנחנו לא במצב שקל להטמיע את זה בסקייל, בטח לא במקומות קטנים. ולכן זה מוביל אותי לפתרונות ולשימוש בבינה מלאכותית יוצרת. אמרתי בתחילת ההרצאה שאני חושבת שאנחנו נמצאים ברגע מאוד מיוחד בזמן. כי אמנם Linked Open Data נותן לנו פתרון טוב למוסדות גלם בהקשר הזה של שימור תרבותי, אבל זה קשה. השילוב הזה עם בינה מלאכותית יוצרת פותח בפנינו צוהר לאפשרויות חדשות. יש לנו אפשרויות היום, לא הזכרתי, אבל וויקי דאטה בעצמה יושבת על פלטפורמה טכנולוגית שנקראת וויקי בייס, והיום יש אקוסיסטם שלם של וויקי בייסים. ממש לא מזמן פתחנו וויקי בייס פה בישראל בפעם הראשונה, באוניברסיטת תל אביב, לבכלל איזה אוסף ארכיאולוגי, אבל הוא יכול להיות נכון לכל מיני מוסדות להקים וויקי בייס משלהם, כדי להיות מסוגלים לעצור את הדברים בצורה טובה. ואנחנו, מה שמעניין אותי בשנים הקרובות, זה איך אנחנו רותמים את הבינה המלאכותית לטובת השימור התרבותי והדיגיטלי שלנו. ואני אגיד ש ממש בהרמת יד, כמה מכם
התנסו עם כלי בינה מלאכותית יוצרת, כמו ChatGPT. יפה, עוד לא כולם. כמה מכם ממש משתמשים בהם בעבודה? הרבה פחות. כמה היו רוצים ולא יודעים איפה להתחיל? הרבה. אז אני אגיד שבינה מלאכותית יוצרת, אני שוב אדלג על זה במהירות, אבל, כי אני חושבת שזה די ברור, אבל היא מאפשרת לנו הנגשה של דברים בצורה שהיא חסרת תקדים. כל הרעיון הזה של בינה מלאכותית מאפשר לנו, שינה לחלוטין את הדרך שבה אנחנו צורכים ידע וגם מייצרים ידע, ואנחנו, אבל זה לא בלי בעיות. היא מייצרת לנו הרבה מאוד אתגרים ובעיות הבינה המלאכותית, החל מהבעיה העיקרית שמעניינת אותי ואתכם בטוח, accuracy ומה שאני קוראת לו provenance, מאיפה באה התשובה? זה אחד הפערים הכי גדולים למול ויקיפדיה למשל, שבה ערך טוב יהיה ערך שבו יש לי רפרנסים, מקורות שאני יכולה ללכת ולבדוק מאיפה הדברים באו. אז ברגע שאין לי את הרפרנסים האלה וזה מין קופסה שחורה שאני לא יודעת איך היא עובדת, אני לא יודעת איך, מאיפה הדבר הזה בא, ואני לא יודעת אם אני יכולה לסמוך על זה. אני כבר לא מדברת על תופעת האלוסינציות שהיא גם ידועה. אז יש כל מיני בעיות ואתגרים, כולל מידע שהוא biased ומידע חסר ומידע מוטה. ולמה זה, כל זה קשור לעולם התוכן החופשי? כי בגדול, אני אדלג גם על זה, זה נראה שהעולמות האלה מאוד רחוקים וכמעט הפוכים אחד מהשני, העולם הפתוח שלנו לעומת העולם הסגור בתשלום הרבה פעמים של הבינה המלאכותית היוצרת. אבל אני אגיד שהאתגרים וההזדמנויות הן משמעותיות, כיוון שקודם כל, נכון להיום, ה-LLMים, ה-Large Language Models, שעליהם מאמנים את כל ה-ChatGPTs למיניהם, את כל הפלטפורמות הללו, מאומנים קודם כל על גבי ויקיפדיה. למרבה ההפתעה אולי, לפחות כך לי זה היה מפתיע בהתחלה כשגיליתי את זה, והצער גם, הם לא מאומנים על גבי ויקי דאטה, וגם לא על גבי לינקד אופן דאטה בכלל. זה מאוד חבל, כי בעצם יש פה מאגר אדיר ששנים עובדים עליו בכל העולם, בכל מיני פרויקטים, להזין נתונים פתוחים שהם machine readable. והם לא משתמשים בהם נכון לכיום, נכון לרגע זה. אנחנו מאמינים שזה ייפטר בשנים הקרובות, ואחת ההזדמנויות שלנו לדבר הזה, אני קופצת רגע, זה RAG. אני רוצה שתצאו מההרצאה הזאת, שאתם שמעתם את המושג הזה, Retrieval Augmented Generation. הכוונה היא לכל מיני מאגרים כאלה, כמו ויקידאטה, שהכוונה היא שה-LLMים הגדולים, שהמכונות האלה, המאגרים האלה שם, שהפלטפורמות של הבינה המלאכותית היוצרת כמו ChatGPT מתבססים עליהם, יוכלו בעצם לקרוא רגע בצד לכל מיני מאגרים שהם high quality כדי לתת לנו תשובות יותר מדויקות. אז אני רוצה להציע שרג, זה הדבר שעכשיו התחילו להתנסות איתו יותר ויותר בעולם, זה יהיה הפתרון שמחבר את שלושת העולמות האלה של cultural heritage מצד אחד, linked open data וויקי דאטה מהצד השני, והבינה המלאכותית יוצרת כדי לקבץ את כולם לאותו מקום. אבל ככה או ככה, גם לפני שאנחנו פותרים את רג, אנחנו יכולים כבר היום בעזרת בינה מלאכותית יוצרת לעשות כל מיני תהליכים בתוך מוסדות גלם כדי לשפר את ולהקל על התהליכים של גם יצירת ידע והזנת נתונים לתוך ויקי דאטה וגם האקסטרקשן, כן? כבר לא צריך לדעת יותר ספארקל, שזאת השפה שבעזרתה אנחנו עושים queries, כי ChatGPT יודע ודומיו יודעים לייצר קוד. אנחנו אומרים להם בשפה טבעית מה אנחנו רוצים. אז האפשרויות הן endless. עם זה אני רוצה להשאיר אתכם עם האפשרויות המדהימות האלה. זה לא אומר שאין לנו אתגרים ובעיות, חלקם ממופים פה במצגת ותוכלו להסתכל עליהם קצת יותר, אבל כן, אנחנו בעולם חדש ומופלא, ואני מקווה שבשנים הקרובות אנחנו נראה איך אנחנו רותמים את הבינה המלאכותית יוצרת עם כל הבעיות שלה, ומחברים אותה למאגרי ידע, בין היתר לארכיונים, אבל לא רק, כדי להביא מידע איכותי ומהימן לתוך LLMים. אז אני אסיים עם הציטוט הזה של רות ביידר גינסברג, זיכרונה לברכה, אישה מיוחדת, והיא מזכירה לנו שכל שינוי גדול, אפרופו מה שאמרת דוד בהתחלה, על השינויים ועל זה שקשה לעשות שינויים, תתחילו בצעדים קטנים. כל צעד קטן כזה הוא משמעותי, ואני מזמינה את כולכם להצטרף אלינו ו... לעשות אקספלורציה, אפילו אם זה בקטנה, במוסד שלכם, במסגרת של מה שאתם יכולים, ותשתפו. תשתפו את הקהילה שיושבת פה, את הקהילות מעבר לזה שמקוונות. תשתתפו עם העולם, עם התהליך הזה של החשיבה על זה,
וביחד אני מקווה שאנחנו לקראת עידן שבו יהיה לנו קל יותר לעשות עבודה ארכיונאית וגם להנגיש אותה לציבור. תודה רבה על ההקשבה. תודה רבה.